בוקר טוב לכם, אחים ואחיות יקרים. אנחנו מתחילים שוב את היום שלנו עם דבר אדוני, לחם החיים שנותן לנו כוח ליום חדש. ואנחנו ממשיכים את הלימוד החשוב שלנו, שרוח הקודש מדבר אלינו דרך שאול השליח, דרך פולוס, על פרי הרוח, אותו פרי, אותם תכונות שהאדון רוצה שיצמחו ויתפתחו ויבשילו בחיים שלנו. כמו פירות שגדלים על עץ. אנחנו אוהבים אותם כשהם גדולים ומתוקים ובשילים, כן, ויפים. וככה גם אלוהים רוצה לראות את זה בחיים שלנו. אז בגלטים, פרק ה', אנחנו קוראים פסוק 22, ופרי הרוח, אהבה, שמחה ושלום, אורך רוח, ונדיבות וחסד, על כל אלה דיברנו כבר, ואמונה. בתרגום של דליץ' כתוב ואמונה, ובתרגום החדש בעברית כתוב נאמנות. ככה זה גם באנגלית, יש תרגומים שמדברים על אמונה, כמו ה-King James, ונאמנות, כמו ה-NIV. אז אנחנו נדבר על שניהם. קודם כל על אמונה, ואחר כך על נאמנות, והאמת היא שהם קשורים זה בזה. כשהאמונה שלנו חזקה, גם הנאמנות שלנו בהתאם. יש קשר ביניהם. עכשיו, האמונה היא כמובן מאוד מאוד חשובה בחיינו כמאמינים. אנחנו ניצבים בפני אתגרים, ניסיונות, קשיים. הדרך שלנו לשמיים יש לה עליות, יש לה מורדות. והאמונה שלנו היא זו שמחזיקה אותנו ומניעה אותנו קדימה. אז חשוב שהיא תגדל ותתחזק בחיים שלנו. החדשות הטובות אנחנו מוצאים באל הרומים פרק י' בפסוק 17. שם כתוב, לכן האמונה באה מתוך השמועה, והשמועה על ידי דבר אלוהים. כמה זה טוב לדעת שאני יכול לקבל עוד אמונה. אמונה באה, יכולה לבוא. תכף נראה מה התנאי שהיא תבוא. אבל קודם כל, קיימת אפשרות. אפשרות לגדול באמונה. אפשרות שנקבל עוד אמונה, שתבוא לנו עוד אמונה. אנחנו יודעים שהשליחים, ישוע גער בשליחים, שהם לא הצליחו לשחרר את אותו נער שאבא שלו הביא אותו, הנער הזה היה אחוז בשד שגרם לו ליפול, לאש, לכל מיני דברים. וישוע שחרר אותו והתלמידים שאלו, למה אנחנו לא יכולנו לשחרר? הוא אמר, מפני חוסר אמונתכם. אנחנו צריכים אמונה. במלחמה שלנו נגד השטן, כן, בראשונה לפטרוס פרק ה' כתוב שהשטן הוא כאריה שואג, מסתובב סביבנו, מחפש את מי הוא יכול לבלוע, לטרוף, כמו אריה באפריקה, בסוואנה, שמחפש את החלש בעדר ומסתער עליו. ושם כתוב, ועמדתם נגדו חזקים באמונה. אוקיי, אז אנחנו צריכים את האמונה הזאת. והאמונה הזאת יכולה לבוא. האמונה באה, אבל איך היא באה? היא באה מתוך שמועה. כדי לשמוע מה אנחנו צריכים, אוזניים. אבל כדי לשמוע את רוח הקודש, כדי לשמוע את דבר אלוהים, כן? כי זה השמועה על ידי דבר אלוהים. אנחנו צריכים ורוצים לשמוע את דבר אלוהים. אם אני שומע את דבר אלוהים, האמונה יכולה לגדול. אני אקבל עוד אמונה. ובשביל זה אני צריך אוזניים. אבל אוזניים פיזיות לא מספיקות פה. אלא פה מדובר על אוזניים רוחניות. אנחנו זוכרים את מה שישוע אומר לשבע הקהילות בחזון יוחנן, פרקים ב' וג'. לכל אחד משבע הקהילות הוא מסיים ישוע ואומר, מי שיש לו אוזניים שישמע את מה שהרוח אומר לקהילות. אז לכולם היו אז אוזניים פיזיות, אבל היה צורך באוזניים רוחניות. אז אמונה באה מתוך שמועה, השמועה, על ידי דבר אלוהים. וביוונית יש לנו את הלוגוס, שזה דבר אלוהים הכתוב, כן, שמציג לנו את תוכנית האלוהים הרחבה, ויש לנו את הרמה. רמה ביוונית זה גם מילה שאלוהים מדבר, אבל זה מה שהוא מדבר ספציפית לתוך המצב שלנו.
לפעמים הוא הופך את הלוגוס לרמה. אנחנו קוראים משהו בקריאה היומית שלנו, ופתאום איזה פסוק בדיוק מדבר לתוך הסיטואציה שלנו, וזה הופך להיות לרמה. אני זוכר את אחת הבנות שלי כשהייתה קטנה ורצתה לבוא להתאבל, ואני חשבתי שהיא צעירה מדי, חשבתי שהיא צריכה לגדול כדי שתבין טוב יותר את המשמעות, ושהיא תבחר את דרך האמונה, והאמונה לא עוברת סתם בירושה. כל אחד צריך להיבלד באופן אישי מלמעלה. ודחיתי אותה, אמרתי לה, עוד לא, הצעירה מדי. ולמחרת בבוקר, כשקראתי, פתחתי דבר אדוני, קראתי את הקטע שבו ישוע גואר על התלמידים שלו, שמנעו מן הילדים לבוא אליו. הרי היו המונים שכולם רצו לקבל רפואה, והורים הביאו, רצו להביא ילדים, תברך אותם. והשליחים אמרו, אין לו זמן, עצרו, תפסיקו, לא להתקרב לפה, זה. וישוע ראה את זה, והוא גואר בהם. הניחו לילדים לבוא אליי. אז זו הייתה הקריאה שלי למחרת בבוקר, וזה היה רמה, אלוהים דיבר אליי. אל תעצור, אל תמנע מהבת שלך לבוא אליי. ואז ישבתי איתה ודיברתי איתה, וראיתי שכן, יש לה הבנה יסודית, בסיסית, אבל אמיתית של מה זה ישועה, ומה המשמעות של האמונה. וככה קיבלתי הדרכה וגם ביצעתי אותה. את ההדרכה הזאת. אז זה רמה, ומה שנאמר לנו פה, אמונה באה משמועה, שמועה על ידי דבר אלוהים. ופה ביוונית הוא משתמש במילה רמה, על ידי המילה שאלוהים מדבר אליך באופן אישי, והיא בונה את האמונה שלך. שוב אני רוצה להדגיש שהמקור הראשון שבו אלוהים מדבר זה דרך דברו. שאתה לוקח את הזמן יום יום לאכול את לחם החיים, לקרוא את דברו, ואלוהים מחיה משהו מדברו, זה מדבר אליך, ואתה מקבל אמונה ספציפית למה שאתה צריך לעשות. לשלב הזה שבו אתה עומד בחיים שלך. אז נעצור כרגע בנקודה הזאת, ונמשיך בעזרת האדון מחר הלאה, להבין פרי הנאמנות שצריך לגדול בחיים שלנו. האמונה, הפרי הזה של האמונה, מכוון קודם כל כלפי אלוהים. אני מאמין בו, והאמונה שלי הולכת וגדלה ומתחזקת ככל שהזמן עובר. והאמונה, פרי האמונה, בא לידי ביטוי גם במה שיוצא ממני, במה שאני יכול לפעול בחיים שלי, מתוך האמונה שאלוהים נתן לי. אז זה פונה אליו כלפי מעלה, זה פונה לצדדים, לחיים, למה שמסביבי. אלוהים, עזור לנו, תוסיף לנו אמונה. תודה לך, ישוע. הללויה. מאחל לכם יום מבורך בחסד אדוננו. אמן.